שלום ושבוע טוב לכולם ולכל מי שמנוי ורשום לערוץ שלי ביוטיוב. אז אתמול גמרנו את פרק ב' וזה בעזרת השם יעלה. גם פרק א' בעזרת השם יעלה. אז אחרי שלמדנו בפרק הקודם על המהות של הנפש האלוקית, שזה חלק אלוקה ממעל ממש, אז הוסבר שהנפש האלוקית זה חלק אלוקה ממעל ממש, כמו שאמרנו בפרק ב', והנפש השני בישראל היא חלק אלוקה ממעל ממש. אז כמובן אחרי שאמרנו את זה, אז האדמו"ר הזקן הוא יורד לכוחות של הנפש האלוקית, לבן אדם הגלוי. וכאן בעצם מתחיל הדבר המיוחד של חסידות חב"ד, שלא מתאפקת רק באמונה. וזה למרות כל מה שהסברנו בפרק א' ובפרק ב' בקיצור, על המעלות הנפלאות של האמונה. והמסירות נפש, שזה נובע מעצם הנשמה. אף על פי שדווקא האמון זה מה שכביכול תופס את עצמו, את העצמות שמהות, את עצמות שיש ברוך, שאין סוף ואי אפשר לתפוס אותו על ידי שכל. ובדואר בפתח אליהו כתוב לית מחשבו כפי שבי כלל. ושם כתוב שאפילו זה בדרגות הכי נפלאות, שזה בחינת המחשבה הקדומה. אז אין לזה שייכות בכלל. למה? כי הקדוש ברוך הוא למעלה מכל הדרגות וכל הגדרים. ואין לזה שום שייכות בכלל. ובגלל זה הוא נתפס על ידי האמונה העצמותית, אבל דווקא בגלל זה, משום שהאמונה מגיע מהעצם שלנו, שזה הקדוש ברוך הוא, כי לכל אחד יש
חלק הרקע ממעל מעמד. ואף על פי כן, חב"ד חרתה על הדגל שלה, מתוך חוכמה בינה ודעת, את השכל, אף על פי כל החסרונות שלו. איך זה ייתכן? אז התשובה היא שלמרות כל המעלות של האמון ובמסירת נפש, זה עלול להישאר רק למעלה ולא לרדת. וכדי שהאמון תחדור על הפנימיות, וגם כן תפרוץ החוצה, אני צריך להשתמש בכוחות הפנימיים שלנו, בשכל וברגל. ובשביל זה אנחנו צריכים להכיר את הכוחות האלו. ונתחיל בתניא, בפרק, פרק ג', פרק ג', ואין כל בחינה ומדרגה משל אצלו נפשן רוח ושמה, כלולו מאת הבחינות כנגד יותר קצרות עליונות. אז קודם כל נלמד את הפרק לבד, ועד את הפרק עם הפירוש. שניסת למנו אני להקות לשתיים, שהן שלוש אמות ושבע כפולות, פירוש חוכמה בינה ודעת ושבת ימי הבניין. חסד גבורת תפארת וכולי. וכך בנפש האדם תניח להקות לשתיים, שכל מידת וכולי. שכל מידת. השכל כולל חוכמה בינה ודעת, ונקרא עמות מקור למידות. כי המידין אין צדד כבוד ובירו אין יון. כי הנה דקת בנפש המתקדת, שבמס כל כל דבר אני אקרא בשם חוכמה כוחמה. וכשנושא כוחו על הפועל, שמתבנת בשיחו להבין דבר, לעצור אלו ולעמקי. מתוך איזה דבר חוכמה, עמוד כבר בשכלי נקרא בינו. ואין אביהם המלידות אבא שושן, ואירת של פחדוי בו, פחדוי. כי השכס בנפש המשכלת שמתבן נמה מקמלת בגדול השם, איך הוא ממלא כל עלמין וסבב כל עלמין. את הממלא ואת הסבב נלמד עוד מעט בפירוש, מה זה ממלא כל עלמין ומה זה סבב כל עלמין. וכל הקומי כל אחד שנולדה
ונתפוררה מידת תירת הרוממות במלכות מחסות של דירה ולתבנת מגדולת להתברך. שאין לה סוף ותחליף ופחד עשים בליבי ושוב התלב לבי באבא עד הקרין פלט בחפקה וחפשו וצוקה ונפשוקקה לגדול ונפשו ברוכו ויקולי שנפש אז קולות הנפש גם נרחיב בהמשך הפרקים. כדכתיב, כמו שכתוב, נכתפו וגם קולות הנפש וכדכתיב, וכתיב, שם נפשי לאלוקים וגומר. וכתיב, שם לך נפשי וגומר. והשמעון ומתודד שבנפש האלוקית וכמו שכתוב הטבעים בין חיים שיש עדיין בלב מקור המים והלוחות מהמוח וכמו שכתוב בין חיים שערנון שבחינת חוכמת הנקרומיים שבנפש הלוקית. ושאר מידת כולן אינן פיירו ואבא ותודתן, כמו שכתוב במקום אחר. והדעת, מלשון ואדם ידע אשכבו. והוא לשון התקשרות והתחבות של מקשר דתן בקשרה מתבחדת מעד והשקה מחשבות של בחדק בגדולת אינסוף ברוכו. ואין מצוח דתי למה? כי אף משוכח ונובן בגדולות בגדולות אינסוף ברוך הוא. הנה כי אם לא יקוש הדסי ואית כמחשבה שבחוד כבר מדה לא ילד בנפשי דם בנפשי עירה ואהבה אמיתית כי אם דמיוני שווה אבל כנדה שקיימה עמדת וחיותן ועיקל וכל החשד הגבור פרוס אבא וענפי אביה וענפי אביה. עכשיו נלמד את הפירוד. ואין כל בחינה מדרגו כלומר שבכל הנפש של כל אדם, בלי הבדל,
גם עם הנשמה אין מדרגה גבוהה, וגם עם מדרגה נמוכה. גם אם מבחינת רוח ואפל, אם מבחינת נפש, שזה פחות ויותר, אין של כוחות. כללית מאוד העניין של הנפש, הרוח והנשמה. אני שומע לבחינת המלכים והשכל, כי לכל אחד יש חמש דברים: נפש, רוח, נשמה, חולה ויחידה. אז העניין של הנשמה זה בחינת המכן והשכל, רוח. זה בעיקר שלכת למידות. ונפש זה החלק השלך למעשה, לתכלת. ומבואר בכמה מקומות שבכל אדם יש נרן, מה שאמרנו, נפש, רוח ונשמה. ויש גם את הכוחות הנעלמים, שזה חלב ויחיד, שזה בעיקר מתגלה ביום כיפור. או אצל הרבי. וזה המקיפים של הנשמה. אבל ביחד עם זאת, מובן שישנו אדם שבמהות שלו הוא אדם שכלי. הוא אדם רגשי, אדם מעשי. וזה בהתאם לדרגן של הנשמה שלו. וזה הכוונה. שכל אדם, גם אם הוא שייך לדרגות הכי גבוהות, וגם אם הוא שייך לדרגות הכי תחתונות, בכל זאת יש בו את הבחינות. למה יש בנשום דווקא את הבחינות האלו? כי זה כנגד הספירות עליונות. למה? בגלל שלמעלה בשמיים יש גם כביכול אין ספירות.
וזה מלשון אבן סופר. כלומר, הן שררות וכוחות אלוקים. שהן נטלטלו מהן כוחות הנפש, כוחות הנפש הן נטלטלו מהספירות העליונות. היינו שזה היה למעלה בשמיים, עד שזה ירד למטה. כדוגמת סלסלות של ברזל, זה מתחבר אחד אחד. והחלק התחתון הוא קשור עם החלק העליון של הטבעת. וזה התנצלות העולמות, שזה יורד כל פעם דרגה אחת. עד שזה מגיע לעולם הזה. ובגלל שנשמה היא נבראה מהבחינות האלו, אז בגלל שיש בנשמה גם כן אינסוף, אינסוף בחינות. למה? ככתוב מאז שאדם בצלמנו בתמותינו. ודרך אגב, הנעים שאדם זה נאמר על רבי שמעון. שאדם ובצלם ודמות צלם עליו. ככל מה שיש באדם למעלה יש גם וזה ההתבחינות האלו מתחלקות לשתיים, שלוש ושבע. השלוש זה נקרא אמות, כמו שנלמד בהמשך. והשבע מידות חסד גבוהה תפארת נצחות ישות ומלכות, זה נקרא כפולות. למה? כי יש אותם בבן אדם בצורה כפולה. יש פעמים שזה תקיף וחזק, ויש פעמים שזה חלש. פירוז חוכמה בינה ודעת. ושבת ימי הבניין. הרי אמרנו שיש את עשר מידות חסד גבורה תפארת וכולו. אז זה מתחלק ל... שלוש ושבע. השלוש זה חב"ד, חוכמה בינה ודעת. והשבע, שהשבע מידות מתחיל מחסד עד לתפארת. ובזה נבנה העולם. כמו שנאמר, עולם חסד בונה. היינו שבריאת העולם הייתה על ידי החסד. כלומר, המידות זה הימים,
אורות, כמו שכתוב ויקרא אלוקים לאור יום, ולחושך קרא לילה. הבחינות והמדרגות שעולם נברא בהם, לעמוד בגלל שהמחים שלמעלה הם הרבה יותר נעלים בשביל לרדת לפה. וכמו המחים שבאדם, שלמעלה מן שייכות. ורק מבחינות המידות העולם נברא, והמידות הן חסד וגבורה ותפארת וכו'. וזה, השאלות האלה זה העיקר של המידות. וכל השאר זה התולדות שלהם, ואת הביאור המפורט שיש באיגרת הקודש בסימן ט"ו, שזה נלמד בהמשך. קודם כל החלק הראשון, אחר כך כל השאר. ובגלל שככה זה החלוקה למעלה, אז גם החלוקה שלנו אותו דבר. והמידות זה אהבת השם שנחשת, ופחותו, ולרשת את הגבורי. ההבדל בין הפחד ליראה זה שהפחד מקרוב. כמו שרובן התנפל פתאום על שמעון, והיראה זה מרחוק. ולפרוי ולשבח את הקדוש ברוך הוא. וחב"ד נקראו ללמוד מקור למידות. למה? כי זה החב"ד זה האמא של המידות. וביאור העליון עכשיו נבאר את הגדורה של המהות המדויקת של השלוש פרטים של השכל. ואיך זה מוליד תמיד. כי הנה שחושב בנפש המשכלת שבמס של כל דבר. היינו שזה אין סמן נקודה של השכל, שבתוכה כלולים כל הפרטים של השכל. זה נקרא בשם חוכמה. והמילה חוכמה זה מורכב משתי מילים, כוחמה, הערה טכנית. הרבה פעמים יש בתניא כישורים וראשי תיבות. וזה החוכמה, זה כוח שעוד לא מבינים אותו. אז שואלים עליו מהו. כלומר, הכוח של החוכמה
that's the top engine. מעניין, זה ירבט שכל. בלי להיכנס לכל הפרוטים. ומבואר בהרבה מקומות בחסידות. שחוכמה, עצומה, יש בה דרגות שונות אחד מהשני. יש דרגה שעניין התאמת התאמת כל כך בשכל וזה בטוח וזה כל כך עד ששום קורסיה בכלל לא תפריע לו. ויש לו דרגה שהקורסיה זה תופס אצלו מקום. אז אמרנו שיש לו דרגה שהקורסיה היא תופסת אצלו מקום. ולמרות זאת הוא עדיין נשאר בדעה שלו. כמו שכתוב בגמרא, ששאלו את רב קושיות על ההלוכה, שהוא לא ענה על זה. ובכל זאת ההלכה חכמה הוא ודווקא בגלל שהעניין זה כל כך ברור, אז שום קושיה לא יכולה להגיד אותו. וכשמי שכוחו לפועל, וכשהוא לקח את עצם הרעיון שהיה בכוח בלבד בחוכמה, שזה עוד לא היה עדיין ברור, אז איך הוא מוציא את זה לפועל? הוא מתבונן בזה כדי להבין את זה לאשורו ולאורך ולרוחב, לאשורו ולעמקו וגם לעומק שלו. מתוך איזה דבר חוכמה המזכיר בשכלו. בנקודת החוכמה כוללים בכוח כל הפרטים שבכל הבניין של השכל. לא הסברנו טוב שיש את הנקודה שמתבזל בשכל ואז הרעיון מתפשט וזה כמו ברק המבריק ואז הוא מתבונן בזה עוד יותר לעומק עד שבפועל עושה את זה. וזה אב ובן, החכמה והבינה. חכמה זה האב, אבא, שנותן את הנקודה של הולד. והבינה זה האמא, שהיא בונה
את הולד בבטן שלה. שזה בעצם כמו מספיע ומקבל. האבא לא מספיע, והאמא לא מקבל בעצם. ושתיים ביחד מולידות את אהבת השם והעירה שלו מהקודש ברוך הוא והפחד. ומה הסיבה שכאן אדמור הזקן מקדים את העירה לפני הפחד? ובתחילת העניין מקדים את הפחד לעירו. פחד ורוצי עד לפי זה מבואר שהאירוי בשכל מרחוק, כמו שאמרנו קודם, שרוצה מרחוק והפחד מקרוב. ובגלל זה שמדובר על סדר המידות עצמם בהתחלה של הפרק, אז הפחד הוא יותר מידה מהירה. ובגלל זה זה הראשון. אבל כשמדובר על אופן הולדת הפחד, על אופן הולדת המידות מהשכל, אז זה ברור שקודם כל העירה היא זאת שנולדה, ואז הפחד. איך מולדות החוכמה והבינו את אהבת השם? כי אין שכן שבנפש המשכלת, כאשר הנפש בבן אדם נכנס לתוך כוח השכל ופועל על ידי כוח השכל, כי כל כוחות הנפש זה רק כלים, וזה לא יכול הרי לפעול לבד, אלא שזה מאפשר לנפש לפעול. איך? כאשר נכנס לתוכם לפעול לבד, אלא שזה מאפשר לנפש לפעול. איך? כאשר נכנס לתוכם ופועל על ידם, זה נקרא הנפש המשכלת. כשמתבונן ומעמיק מאוד בגדולת השם, ההתבוננות זה לא רק הבנה,
אלא של הנפש עצמה, היא זאת נכנסת לתוך העניין וממקדת את כל הנפש בתוך השוחר, מתוך התקפו שמשים העניין, ואז הוא לא מתאפק רק בהתבוננות, אלא יותר מזה, הוא מעמיק מאוד בגדול השם ובמה הוא מתבונן, איך הקדוש ברוך הוא ממלא את כל העולמות, מה זה ממלא את כל העולמות, זה שמתבונן איך כל העולמות נברא ונתחפשו על ידי הקדוש ברוך הוא, וכל החיות של העולמות זה הכוח האלוקי שמחייל אותו, ואין שייכות של הקדוש ברוך הוא לעולמות זה. זה רק בגלל שהוא מחייל את כל העולמות כל רגע, מאין לידן. אבל גם זה עוד לא מספיק. וכל הקמי כלוחסים וכל העולמות הם לא נכתבים כלום לעומת הקדוש ברוך הוא. וזה הסיבת של החסידים הם מקפידים כל פעם בתפילה או בקידוש או בהבדלה ללכת עם כובע. למה? כדי שיהיה שתי מקיפים. הכיפה זה מסמל את העובדה שהבן אדם מכריז שיש מישהו למעלה מהראש, הקדוש ברוך הוא. אבל עדיין אנחנו מגבילים אותו. אבל בעצם העובדה שאנחנו אומרים שהקדוש ברוך הוא למעלה מאיתנו, אז אנחנו עדיין כאילו מגבילים אותו. אז בגלל זה יש את הכובע, שזה בעצם המקיף השני. וכאשר האדם מתבונן וממה לכל העלמין, בזה שהקדוש ברוך הוא ממלא את כל העולמות ומחיה אותם, וכל העולמות הם לא נכתבים בכלל מול הקדוש ברוך הוא, אז נולדה ונתעוררה מידת יראת הרוממות במוחו ובמחשבתו.
על רטונים לא כל כך מדברים בחסידות. למה? כי רטונים זה בכלל לא יראת השם. נכון שגם צורך ביראת האונים. ויש בזה גם כן מעלה מסוימת. וזה שבכוח של הקליפים נלחמים אבל בעצם זה לא מראה על שום התבטאות לקדוש ברוך הוא, כי בסך הכל האדם רואה בזה, כי בסך הכל האדם הוא רק דואג לעצמו, ונסבר את זה עוד בפרק אחד בעזרת השם. ולכן גם כשמדובר על עבודת השם, שזה עבודה פנימית ומהותית, לא רק להתנהג כמו יהודי, אלא גם לחיות כמו יהודי. אז הדבר הראשון זה יראת רוממות, יראה מהקדוש ברוך הוא. וביראה עצמה היראה שבמוח קודמת לפחד שבלב, כנ"ל. שכן יראה זו, שכן יראה מרחוק, כדוגמת אדם שפוחד מסכנה שמאיימת עליו. אבל לא רואה את הדבר מולו, את הסכנה הזאת. אז הפחד מזה נרק במוח, וזה מגיע גם ללב. ובגלל זה, ככל שיוצף להתבונן בזה, ותתקרב לעבוד, אז הפחד יגיע ללב גם. ובהתחלה יגיע לראו להתבטנות מגדולות שכבר עכשיו לסוף בתכלית. ואז נגיע לפחד אתם בליבי. ושוב את לב ליבו בעבודה כריפית, כמו בן אדם שנמשך למשהו, והוא מצוקק כל כך, ואהבה למשהו הזה בוערת לו כמו אש בארץ. בלב ובדם. אבל הוא עוד לא הגיע לדבר ולהתאחד איתו. ואז זה נקרא אהבה בתענוגים, כמו שנדבר בפרקים הבאים בעזרת השם. בחסיקה ובחפצה
תשוקה ונעשה תשוקה לגדולת ישוב ברוך הוא, וזה כולות הנפש, כל הדרגות האלו שונות. עד כמה זה גדול התשוקה והסימון להתקרב לקדוש ברוך הוא. והלוואי שנחיה את זה. כדכתיב כמו שכותוב, נחשפה וגם קלטה נפשי. הפסוק הראשון זה כנגד בחינת האור הממלא כל העלמין. לכן בהמשך הפסוק הזה נחשפה וגם קלטה נפשי לחס רוססים. רק לך אפשר שזה מרומד לך, לך חיסוניות. וכתב, שמו נפשי לאלוקים, לבחינת הסובב כל עלי. כמשך הפסוק, כמו שכתוב בהמשך, וכתוב בפרק ממלא. בתהילים. נראה לי ממלא. כמשך הפסוק מעט אליו עברה פני אלוקים, בחינת הפנימיות. וכתיב שמה לכונף שבגוי מירו. לך, לעצמתמות של הקדוש ברוך הוא. והשמעון מסודד שכנסת אלוקית. כמו שכתוב הטבעים, חכמי הטבע. וכן בן חיים, שיהיה תודה, אין סוף הלב. ארבע יסודות שהזכרנו אותם בפרק א', אין רוח מן זפר. אז הם קיימים גם בנפש האלוקית. כמובן שזה בצורה רוחנית ומסוד האין שעניין שלה העלאה. עלה רציחה ותשוקה, ומדין נובע הסימן דלוקות, שזה בלב. ומקור המים והלחות מהמוח, כמו שכתוב בישראל סרנון, שבחינת חוכמה נקראת מים שבנפש אלוקית. החוכמה שבמוח עניין המים, שמים זה בקרירות ובלי התפעלות, ובלי לצאת מהכלים. שזה לא כמו האש, שתמיד בוערת ורותחת. ולנסות משהו. הטבע של הלכות זה להדביק דברים אחד לשני. כמו דפים שנפח עליהם מים, הם נדבקים אחד לשני. וזה בניגוד לאש, שהאש היא מייבשת והיא מפרידה. ואת התכונות האלו
אסורות אחד בשני. למה? כי כאשר נמצאים דבוקים בתוך הדבר, כמו הלכות, אז אין סימן ותשוקה ויציאה מהכלים, שזה בעצם הקרירות. כשמאירה באדם בחינת החוכמה, אז הוא שוכח את עצמו, והוא נדבק לגמרי בעניין. כמו בסבן סבנטי, שמרוב כל הקדושה, הבן אדם הוא שוכח את עצמו, והוא נמצא שם כל הלילה וכל היום. דרך אגב, אני הייתי בישיבת שנה שעברה בסבן סבנטי, כל הלילה. אז אותו דבר פה, כשבן אדם הוא נמצא בתוך משהו מסוים, בין אם זה קדוש ובין אם זה לא, אז הוא שוכח את עצמו שמה ונמצא עמוק בתוך העניין הזה. עד שאפילו אין לו תשוקה לדבר הזה. למה? כי הוא כבר נמצא בתוך העניין הזה. ומזה נובעת אהבה בתענוגים. ההתפעלות וההתלהבות נובעת מזה שהבן אדם נמצא כרגע מחוץ לעניין ומרגיש את ההפלאה והעליון של העניין, ולכן הוא כוסף ומצוקק להידבק בו. כמו שאני מצטוקק עכשיו לטוס לרבי. אז כמו שאני עכשיו לטוס לרבי, ואני מצטוקק לטוס לרבי. עד החיכוך של היציאה מעצמו, ושאני מתקק להיות עכשיו בסבן סבנטי או באוהל. עד זה יוצר אצלי אהבה חזקה כמו איש. אבל כאשר אני בעזרת השם יגיע לרבי, אורן סלוטה כבר יתגלה לפה, אז אני אדבק בזה ולא יהיה לי התלהבות. למה? כן, אני כבר יהיה בתוך הדבר הזה. ועד עכשיו הכרנו את החוכמה והבינו. עכשיו הדעת. והדעת הוא מסופר ועודם ידו נסחרו. אין הפירוש, הפירוש של הדברים האלה זה כמובן הבנה שכלית.
אלא והוא נותן התקטרות והתחברות. כשהאדם מתקשר עם העניין, הוא מבין ומשיג אותו. ומדי וחיים זה עד שיש בהכרה והרגשה של העניין הזה. שמכעת הודעתו בקשר אמין וחדק מאוד, והתקע מחשבה בחוזק בגדולות אינסוס בבחור, ואינו מתיס דעתו. וזה לא מדבר כאן על תוספת עבוני, אלא להכניס את הנפש לעניין, להתקשר עמו בנפשי עד שיהיה תקוע בזה לגמרי. כי אף מישהו חוכמה בנבן שדבינו בגדול הסנסו ברוך הוא, הנה, אם הוא לא יתקע את המחשבת שלו בזה, בחוזק ובעצמדו, בלי הפסק הזו, אז לא יהיה לו אהבה ויראה. וזה רק דמיונות. ואז כן הדעת הוא קיום עמידת בחיותן, כי רק על ידי הדעת קיימים עמידות בחיים. ואין הדעת נכולל חסד וגבורה, שהפירוש שלהם זה אהבה ואנושיה ורוב אנושיה, ולכן בצלין של הראש יושב בבתים כנגד ארבע מלכים. חוכמה בין עבודת מתחלק לשתיים, דחסד ולגבורה. למה? ככוח הדעת, למרות שהוא מוח, אז העניין שלו זה התקשרות עם הדבר, שמגיע עמידות נולדים. אם כן, אז גם בזה יש את עניין מידות המפחקות לאהבה והנפיה ורב והנפיה, ונגמור את הסיורטניה להיום, ומחר בעזרת השם בין 7:30 גם לסיורטניה. אז נגמור את הסיורטניה להיום בתקווה גדולה שעוד עכשיו בשעה 7:34 נזכה להתוועד עם הרבי בעיר הקודש ובהר הקודש ובבית המקדש השלישי ותכף ומיד ממש.